שלום, שלום ג'ורג'ה, התגעגענו אלייך אתמול. איפה היית? בבקשה, בואי. איזה חתולה מצחיקה. בואי, בואי. נו. מה? התחזית האסטרולוגית היומית? ל-21 ביולי? נו, אז בואי. טוב, אז ג'ורג'ה, יש מסר לכם היום, כפי שאתם רואים. וגם אני פה, בועז פיילר. והיום הזה יכול מאוד מאוד ללמד אותנו לקח. לקח באיזה מובן? יש הרבה דברים בשמיים שמצביעים על זה שאנחנו יכולים להיות היום מעורבים יותר מדי בעניינים של אחרים. בין אם הם אנשים קרובים אלינו, פחות או יותר, אנחנו יכולים להיות מעורבים בדרמות שלהם, אנחנו יכולים להיות מעורבים בדברים שחשובים להם, בכל מיני סידורים שאנחנו צריכים לעשות בשביל אנשים אחרים, בין אם זה בעבודה או בחיים הפרטיים שלנו, ובעצם לשטוח את האנרגיות שלנו עדק, באופן רחב מדי, ולהגיע להתשה, ולהגיע לסוג של מצב של הרגשה קורבנית, שלא מקדמת בעצם אותנו, את מה שאנחנו היינו רוצים לעשות, את מי שאנחנו היינו רוצים להיות. עכשיו, העניין פה הוא לא להיות אגואיסטים, כמובן. העניין הוא פה ללמוד לשים את עצמנו גבוה מספיק בסולם העדיפויות שלנו, כדי שנוכל להמשיך ולדאוג גם לאנשים אחרים לאורך שנים בצורה מטיבה. אז אם אנחנו רוצים את הפירוש האסטרולוגי של זה, מבחינת היבטים, זה ירח בדלי ב-150 מעלות ליופיטר, ושמש בסרטן במרובה לקרס, ומרקורי באריה 150 לפלוטו, וונוס באריה ב-150 לנפטון. כל מה שאמרתי קודם בעברית. הערב יכול להיות מצד אחד ערב מאוד פעיל, ומצד שני אנחנו צריכים להיזהר ממריבות. זה ערב שאנחנו יכולים להרגיש בו שאנחנו עושים דברים מיוחדים, דברים יוצאים מגדר הרגיל, דברים חדשים שככה כל מיני התנסויות שהן חדשות גם לנו, וזה נהדר, אבל מבחינת עצבים אנחנו יכולים להיות עם פתיל מאוד קצר, ואנחנו צריכים להיזהר לא להיות עצבניים ולא לצאת על אחרים, כפי שנאמר בעגה המקומית. אז שיתחיל לנו סוף שבוע טוב, וג'ורג'ה אומרת שבעיקר נהנה, כי בשביל זה באנו לפה לעולם, ולא רק ג'ורג'ה אומרת את זה, גם אמא שלי אומרת את זה תמיד. אז אני מקווה שאכן ככה יהיה, שנהנה, מגיע לנו, אלה ימים מאוד מאוד עמוסים, אנחנו גומרים אותם עם הלשון בחוץ, הגיע הוויקנד, תתינו מצברים, תודה שהקשבתם, ולא לשכוח, בשלישי לאוגוסט, קורס אסטרולוגיה למתחילים, כל הבסיס, גם אתם תוכלו לפתוח מפות אסטרולוגיות, להבין ולנתח, שיעורים בפורמט וובינרי, מהנוחות של הבית שלכם או איפה שלא תהיו על הכדור, כל הפרטים להתקשר איתי בשקופית בסיום הסרטון. תודה רבה ולהתראות.